שלום וברכה. אם ירצה השם השבת, קוראים אנו את פרשת תרומה. אומרת התורה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הפסוק הזה מדבר על הקמת המשכן, לא על הקמת בית המקדש. כיוון שבית המקדש עדיין לא נבנה. אם כן, מדוע נאמר ועשו לי מקדש ולא נאמר ועשו לי משכן? תירץ כבוד קדושת האדמו"ר מעם שינוב זכר צדיק לברכה, שהתורה רצתה לומר שגם כשלא יהיה משכן לעם ישראל, יוכלו בני ישראל לעשות מקום מקודש כמו המשכן. וזאת על ידי שיבנו בית כנסת, שהוא בית מקדש מעט. ולכן יש לנהוג בקדושת בית הכנסת כקדושת בית המקדש. מסופר במדרש, אמר רבי יוסי בן קיסמא, פעם אחת הייתי מהלך בדרך וראיתי 300 גמלים טעונים אף וחמה. פגע בי אליהו הנביא, אמר לי שכל המטען הזה, המטען האיום והנורא הזה, מיועד עבור אותם שמדברים בבית הכנסת, השם ירחם. מובא בתנא דבי אליהו רבא בפרק י"ג, מעשה באדם שהיה בא ביחד עם בנו לבית הכנסת, ובשעה שכולם היו עומדים להתפלל, הבן שלו היה משחק. היו מבקשים הציבור, תשתיק את הילד בבקשה. והוא היה משיב להם, מה יעשה לו? ילד קטן. לבסוף השם ירחם, מתו אשתו ובניו, נותרו לו 2 בנים. אחד חיגר והשני שוטה ורשע. ללמד אותנו כמה גדול העוון של המדבר בבית הכנסת. אפילו ילדים קטנים נענשים בעוון החמור הזה. ולא אחת נתקלים אנו בתופעה, כי בית הכנסת הופך למקום מפגש, להחלפת דעות בנושאים שונים, ותוך כדי גם מתפללים. כמה אסונות תקפו ובאו על עם ישראל בעוון זלזול בתי כנסיות ובתי מדרשות. בשנת תחתת אירעו מן המאורעות הקשים ביותר על עם ישראל. דמם נשפך כמים באכזריות נוראה ביותר. הפשיטו עורם מעליהם רחמנא ליצלן והאכילו בהם את הכלבים. היו חותכים איבריהם, ידיהם, רגליהם, בעודם חיים, וזורקים את גופם ברחובה של עיר, בעודם מפרפרים. ועוד מיני מיתות שונות ומשונות של אכזריות איומה ונוראה. רבי שמעון מאוסטרופולי, השם ייקום דמו, בבחירי וקדושי עם ישראל שחי באותה תקופה, נתפס על ידי הרשעים הארורים, הוציאו אותו להריגה במיתה משונה רחמנא ליצלן. שיפוד גדול וחד החדירו מפלג גופו התחתון, והוציאו את ראש השיפוד למעלה בראשו. חכמי ישראל ביקו את הגזירות הקשות והמשונות הללו, אך הם לא ידעו ולא הבינו מדוע באה הצרה הגדולה הזו. בעל התוספות יום טוב זכר צדיק לברכה, אחד מקדושי העליון, הרבה בתפילות ותחנונים לקדוש ברוך הוא, עשה שאלת חלום לדעת על מה ולמה באו הגזירות הקשות והמשונות הללו על עם ישראל. וענו לו משמיים. ענו לו על שאלת החלום, דע לך, כי כל זאת בעבור שמדברים בשעה שהציבור מתפללים בבתי כנסיות, ובעבור זה באה הגזרה הקשה הזו, ונתחייבו במכת דבר, כי פגעו באות ו' של דיבור, ונהיה דבר. מובא שם שהיו צדיקים באותו דור שטענו, כי העוון הזה זה מפני שבנות ישראל פרצו את גדרי הצניעות. ובאחד הימים כשהתנהל ויכוח בין החכמים, מדוע באו הגזירות הללו, האם בגלל חילול בתי כנסת או בגלל חילול בנות ישראל, ביקשו מילד קטן שיפתח ספר תנ"ך. וכשהוא פתח ראו את הפסוק שכתוב בחומש בראשית, ויאמרו החזונה יעשה את אחותינו. בכך הם ראו ראיה לדבריהם שהגזירה באה בעבור חילול בנות ישראל. החכמים שחלקו עליהם אמרו, תראו מה תרגם בתרגום יונתן בן עוזיאל על הפסוק הזה. בדקו ומצאו שכתב כך, לה יאה למהווה מתאמר,
בכנישתהון דישראל. פירוש, לא ראוי שידברו בבתי כנסת של ישראל. וכך למעשה הוברר כי צרות וגזרות רעות וקשות מתרגשות ובאות לעולם, הן בגלל דיבור בבית הכנסת, והן בגלל פריצות וחוסר צניעות, כמו שאומר הפסוק, כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך, להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך קדוש, ולא יראה בך ערוות דבר, ושב מאחריך. ערוות דבר, גם ערווה, פריצות, וגם דבר, דיבור. נמצאנו למדים שהדיבור בבית הכנסת אינו פחות גרוע מבעיות הפריצות הנוראות בימינו, ובעבור שניהם פוקדים את עם ישראל צרות קשות ביותר, רחמנא ליצלן. סיפר איש אחד שזכור לו שבהיותו ילד, היה באשכנז בית כנסת מסוים שנהגו בו מורה מקדש ביראה גדולה. לא היו מדברים שם דברי חול בכלל. כשהיה נקלע לשם אדם זר והיה מדבר בתפילה, היה מיד ניגש אליו השמש, אוחז בעורפו, מוציא אותו החוצה. סיפר אותו האיש שאותו בית כנסת לא נחרב בשואה. לא היה לגרמנים שום שליטה עליו, ונשארו שם כל ספרי הקודש ותשמישי הקדושה ללא שום נזק. אמר כבוד קדושת האדמו"ר מגור זכר צדיק לברכה, שזאת הסיבה שהגרמנים הארורים טבחו והרגו ללא חמלה ביהודי אירופה, ואילו בארצות המזרח לא פרצה השואה האיומה, מאחר שהיו שומרים על קדושת בית הכנסת, לא היו שחים שם שיחה בטלה. זוהי הזכות ששמרה והגנה עליהם. מדוע הורגלנו להקל כל כך בשיחה בטלה בעת לימוד תורה ובתוך 4 אמותיו המקודשות של בית הכנסת? האין זאת בגלל שאין ערך התפילה עומד נגד עינינו בבואנו להתפלל? זוהי ההתייחסות שצריכה להיות לנו לגבי מקום תפילתנו? אלא שלצערנו לא אחת אנו נתקלים בכך שדווקא בבית הכנסת זה הזמן שבו סוגרים עסקאות או גומרים עניינים, וכל אחד מוצא לו את הזמן לעשות זאת. ידועים דברי הזוהר הקדוש, כל הסח שיחת חולין בבית הכנסת, אפילו שלא בשעת התפילה, אין לו חלק באלוהי ישראל. אדם יכול לעמול על מצוות רבות, והנה בבת אחת הוא נופל לתהום. חושב לו האדם כי מקומו בגן עדן מובטח. עמל ויגע בעולם הזה להרבות במצוות, והנה הוא מגיע לעולם האמת, ופתאום יראה שמובילים אותו למקום אחר, ואז יסבירו לו שלא מדובר כאן בטעות חלילה, אלא יבהירו לו בצורה ברורה ביותר, כי שיחותיו ועסקיו בתוך בית הכנסת הם שהורידוהו לתחתית שאול. דברים אלו צריכים לעורר אותנו במיוחד בתקופתנו הקשה. מידת הדין מתוחה מאוד. צריכים אנו להיזהר שלא לגרום ליותר קטרוגים חס ושלום, וכל הזהיר בזה ודאי מונע צרות ממנו ומעם ישראל, ושכרו כפול מן השמיים. מעשה שהיה ביהודי שהתגורר בירוחם, היה עובד בבאר שבע. לימים הוא נפטר ביום שישי. בניו מיהרו לקבור אותו לפני כניסת שבת, ומאחר שנהגו שהבנים לא מלווים את אביהם לקבר, אז החברה קדישה קברה אותו לבדה. אחרי השבעה התברר האסון הנורא. אביהם קבור בחלקת קבורה של גויים השם ירחם. הבנים מיהרו לדרוש להוציא את אביהם, לקבור אותו בחלקה יהודית, אבל משרד הבריאות התנגד בכל תוקף. אמר אחרי שבוע, הגופה מרכיבה ויש בה תולעים וכו'. המשיכו ללחוץ, לבסוף פתחו את הקבר, ולהפתעתם היה אביהם שלם,
לא שלטו בגופו לא תולעים ולא ריקבון כלל. כששאלו את הבנים, במה זכה אביכם לכך? הרי הוא היה בסך הכל יהודי פשוט, מוכר ירקות בשוק. הבנים ענו שהוא היה עושה תמיד שני דברים. הוא היה מנשק ראשון את הספר תורה כשהיה יוצא מארון הקודש, ותמיד היה שומר את פיו מלדבר בבית הכנסת. ישנם אנשים לפעמים שמתלוננים, מתפללים ולא נענים. מדוע? ישנו פסוק באיכה שאומר, סקות בענן לך מעבור תפילה. הפסוק מתאר מצב שבו התפילה נחסמת כביכול על ידי ענן ואינה מגיעה אל השם יתברך. כאשר אדם מדבר יוצא הבל מפיו. ההבל הזה יוצר ענן שחוסם את התפילות לענות לפני השם. סקות בענן לך מעבור תפילה. לכן נקבל על עצמנו בכל כוחנו לחזק מורע בתי כנסת, לא לדבר בבית הכנסת כלל וכלל, גם לא בשעת התפילה. אם נזכה לכך, יקוים בנו מקרא שכתוב, ואני תפילתי לך השם עת רצון, אלוהים ברוב חסדיך, ענני באמת ישעך.